עכשיו זה טוב. וישלח יהושע בן נון מן השיטים, שניים אנשים מרגלים חרש לאמור, לכו ראו את הארץ ואת יריחו, וילכו ויבואו בית אישה זונה ושמה רחב, וישכבו שמה. עכשיו פה רש"י עושה חשבון על הזמנים. אומר, על כורחי אני צריך לומר שבתוך ימי אבל משה שלחם. היה הרי, כמו שאנחנו למדנו בפרק א', מה שרש"י חישב לנו, שהיה ככה, היה חודש ימי המספד על מוישה, אחרי זה היה 3 ימים שהם התכוננו לדרך, למעבר הירדן, ואחרי זה עברו את הירדן. בעצם אנחנו מחשבים, זה יוצא י' סיוון או משהו כזה, אם אני לא טועה, או י' סיוון. אז רש"י אומר שהרי לסוף 3 ימים שתמו ימי אבל מוישה עברו את הירדן, שמשם נתנו למדים שמשה מת בזין באדר. בעצם מאיפה יודעים, רש"י אומר פה דבר מעניין שלא ידעתי, שמאיפה יודעים שמוישה מת בזין באדר? זאת אומרת, זה לא מתחיל מזה שמוישה מת ואז לפי זה נראה, כל מה שאתה יודע שמוישה מת בזין באדר זה מזה שעלו את הירדן בעשור לחודש הראשון. זאת אומרת, זה החשבון. זה בעצם איך אנחנו יודעים שמשה מת בזין באדר. עושים חשבון. הם עברו את הירדן, כנראה זה פסוק מפורש, תכף כנראה נראה בהמשך בעזרת השם יתברך, שהם עברו את הירדן בי' בניסן. י' בניסן. עכשיו, תעשו חשבון, אומר רש"י, שאתה מונה 33 למפרע, זאת אומרת, יש 33 זה ודאי. שאתה מונה 30, כשיש 30 יום של אבל ו3 ימים של להתכונן. ביום שעלו את הירדן, בסוף הכוח משנשתלחו המרגלים, לא עברו את הירדן. עכשיו רש"י חוזר למרגלים, עד יום החמישי, שנאמר, וישבו שם 3 ימים עד שוב הרודפים. הרביעי נמצא שלא עברו עד יום החמישי, זאת אומרת, הוא שלח אותם כבר בתוך ימי האבל. למה זה חשוב לי לדעת את זה? זה מאוד מעניין. זה מאוד מעניין אותי. איזה לימוד אנחנו יכולים ללמוד מזה, שיהושע שלח אותם כבר בתוך ימי האבל. מעניין. מסתום יש פה זה מוסר השכל. חוץ מהעניין הטכני, מהעניין החשבוני. חרש, רש"י אומר ברז. אמר להם, כך עשו עצמכם כחרשים. תבואו לשם, תהיו חרשים, שלא יפחו לא ידבר איתכם. ורש"י אומר דבר אחר, חרס. הוא אמר להם, תתינו את עצמכם כדרות שתהיו נראים כקדרים. הוא אומר להם, לכו ראו את הארץ ואת יריחו. שאלת השאלה, ורש"י עומד על זה מיד במקום, מה זה את הארץ ואת יריחו? יש 2 דברים, יריחו זה משהו נפרד, ולא יריחו בכלל הייתה, ולמה יצאת? או אומר רש"י, אלא שהייתה קשה כנגד כולם. היא הייתה העיר הכי קשה לכבוש, כמו בכל הארץ ביחד. כל כך קשה הייתה יריחו. למה עשו אותה כל כך מבוצרת? לפי שהייתה יושבת על הספר. אז אם יושבים על העיר בספר, שם עושים כמו שעושים לפני, שעשו בעזה. עכשיו עושים בגבול המזרחי. עושים גבולות, עושים מכשולים. איפה שיש ספר, איפה שיש גבול, אז שם עושים ביצורים חזקים. כיוצא בו ויפקדו מעבדי דוד 19 איש ועשאל. והלא עשאל בכלל היה. למה יצא? אלא שהיה קשה כנגד כולם. זה רש"י אומר, מאיפה אני למדתי לפרש את זה? שכשאומרים שמוציאים משהו מהכלל, זה כי הוא שקול כנגד הכלל. ועד זה מעשאל.
או עוד דבר, והמלך שלמה אהב נשים נוכריות רבות ואת בת פרעה. והלא בת פרעה בכלל הייתה, ולמה יצאת? אלא שהיה מחבבה, שלוהי מהמלך אהב אותה כנגד כל 1,000 שלו, וכלפי חטא שהחטיא אותו יותר מכולם. ככה רש"י מביא מספרי. עכשיו, מה זה אישה זונה? אז רש"י פה לא אומר, כמו שאנחנו מבינים ישר, שעוסקת בזנות. הוא אומר, תרגם יונתן, פונדקיתא, מוכרת מיני מזונות. עכשיו, למה רש"י ישר הולך לפרש את זה שזה לכאורה לא כפשוטו? מסתם, כי זה לא דרך ארץ לקרוא לאישה אישה זונה. כי, או אולי שלה פתאום הם הלכו לאישה כזאת. אומר הנביא אמר למלך יריחו לאמור, הנה אנשים באו הנה הלילה מבני ישראל לחפור את הארץ. מה זה לחפור? לרגל. השליחים, היה שם כנראה גם כן 8200 של יריחו, שמעו, הם באים. אז הוא מהר נזעק וישלח מלך יריחו אל רחב לאמור. איך הוא ידע שזה אצלה? אני לא יודע, אבל הוא ידע, יש לו חושים. הוציא האנשים הבאים אלייך אשר באו לביתך, כי לחפור את כל הארץ באו. ותיקח האישה את שני האנשים ותצפנו. מה זה? אחד יצפינה? רש"י אומר מיד, יש מקראות מדברים על הרבים כיחיד. כפי שמיירה בת מנתם, מקום צער כאילו היה יחידי. מדרש אגדה תנחומה יש, פנחס וכלב היו. פנחס עמד לפניהם, ולא ראו לפי שהיה כמלאך. פנחס היה כמו מלאך, לא ראו אותו. אמר אחר ותצפנו, כל אחד ואחד לפני עצמו. כדוגמתו מצינו שמן וקטורת ישמח לב, ולא אמר ישמחו לב. ותאמר, כן, באו אליי האנשים ולא ידעתי מאין המה, היא תממה. ויהי ישר לסגור בחושך, והאנשים יצאו. לא ידעתי אנה הלכו, האנשים רדפו מהר אחריהם כי תשיגו. זאת אומרת, כנראה שלפני שהשער נסגר, אז הם יצאו החוצה. והיא העלתה מגגה ותתמנה בפשתי העץ הארוכות לה על הגג. מה זה פשתי העץ? פשתים בגבעוליהן, עוד לפני שאיבדו את זה, ככה טרי. ואנשים רדפו אחריהם דרך הירדן, על המעברות. והשאר סגרו, אחרי כאשר יצאו הרודפים אחריהם. רש"י על המעברות מקום מעבר המים, שהיו סבורים, הם אמרו, טוב, למה הם חזרו? הם כנראה ראו מה שראו, ועכשיו הם כבר זהו, סיימו את השליחות. שהיו סבורים שחזרו לאחוריהם אל ערבות מואב והירדן, מפסיק בינתיים, והשאר סגרו השוערים. זאת אומרת, אז הם יצאו, השוערים פותחים את השער, נותנים לסוסים מקום לצאת, טק, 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 וסוגרים את השער. והם עתר הם ישכבון, והיא עלתה עליהם על הגטוב, הם נשמו לרווחה, קחו מכוס מים, עשו שעקויל, ברכו בכוונה, הודו לקדוש ברוך הוא על נס הצלתם. עוד לא ככה, מדברים ככה לפני השינה, והיא עולה אליהם על הגג. ותאמר אל האנשים, ידעתי, כי נתן אדוני לכם את הארץ. וכי נפלה אימתכם עלינו. וכי נמוגו כל יושבי הארץ מפניכם, אני יודעת את זה. כי שמענו את אשר הוביש אדוני את מי ים סוף מפניכם בצאתכם ממצרים, ואשר עשיתם לשני מלכי האמורי,
אשר בעבר הירדן, לסיחון ולעוג, אשר החרמתם אותם. אנחנו ראינו כל מה שקרה איתכם, ואנחנו מבינים שזה גמור, זה אבוד מראש, ואנחנו לא יודעים מה לעשות. ונשמע וימס לבבינו, ולא קמה עוד רוח באיש מפניכם, כי אדוני אלוהיכם הוא אלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. ככה היא אומרת להם. רש"י אומר כאן דבר נפלא, ולא קמה עוד רוח באיש, אפילו לשכב עם אישה. כל כך היה נפלה רוחם וחשקם, שכבר אפילו מצב רוח לשכב עם אישה לא היה להם. עד כדי כך. אמרו, אין לך כל שר ונגיד שלא בא אל רחב הזונה. כאן אגב רש"י מפרש שהיא הייתה זונה כפשוטו. מעניין. בת 10 שנים הייתה כשיצאו ישראל ממצרים, וזינתה כל 40 שנה. טוב, אני צריך להבין פה מה שהוא אומר. זאת אומרת, לא היה להם חשק לאישה, אז מה הם הלכו לזונה? זה הכוונה. – 40 שנה כל זינתה. ועתה ישבו נא לי באדוני, כי עשיתי עמכם חסד, ועשיתם גם אתם עם בית אבי חסד, ונתתם לי אות אמת. תעשו אות שתעשו כשתבואו ותכבשו את העיר, שתכירו עוד ותחיוני. וחייתם את אבי ואת אמי ואת אחי ואת אחיותיי, ואת כל אשר להם, והצלתם את נפשותינו ממוות. ויאמרו לאנשים, נפשנו תחתיכם למות, אם לא תגידו את דברינו זה. והיה, בתת אדוני לנו את הארץ, ועשינו עמה חסד ואמת. ותורידם בחבל בעד החלון, כי ביתה בקיר החומה, ובחומה היא יושבת. בעצם היא עקפה את המנעול, והורידה אותם דרך החבל. ותאמר להם, ההרה לכו, ונפגעו בכם הרודפים, ונחבאתם שמה 3 ימים, עד שוב הרודפים, ואחר תלכו לדרככם. רש"י אומר, באותו חבל וחלון היו הנואפים עולים אליה, אמרה ריבונו של עולם, באילו חטאתי, באילו תמחול לי. טוב, הם יעזור לנו וימחול לנו את עוונותינו, ויהיה חנוכה שמח. היום נר רביעי, הדלקנו נר רביעי של חנוכה, ונראה ישועות בעזרת השם. בעזרת השם.